מאמר וספרתם לכם יום ט"ו. ראינו שכדי להסביר מהיכן חיים העולמות, אז אדמור זקן משתמש בביטוי קצת מורכב, הארת שם כבוד מלכותו. עכשיו למה צריך כזה ביטוי מורכב לתאר מאיפה העולמות חיים? לא מספיק להגיד מלכותו, כמו שהסברנו קודם, ומה בכלל הפירוש של הדבר הזה, שם כבוד מלכותו? אז כמובן שאנחנו גם זוכרים שהביטוי מגיע מקריאת שמע, מברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, וזה גם הזדמנות טובה לשים לב לפירוש הביטוי הזה, שהוא סוג של גשר כזה, בין שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ששם בעצם השם אחד, אז אין כלום חוץ מהשם, ואהבת, ששם כבר יש מישהו שאוהב. כלומר, גם בשמע ישראל, הביטוי הזה בדיוק הוא מה שמחזיר אותנו לעולם, כן, מחיה את העולם, אחרי שייחדנו את השם בפסוק הראשון, ואמרנו שהכל זה בעצם רק השם. אז מה זה שם כבוד מלכותו? מהי מלכות? כבר אמרנו, זה הציור של השם, איך הוא רוצה את העולם. ולמה צריך גם כבוד ושם? אז כבוד זה קודם כל משקל או כובד, זה מה שמקנה יציבות. בלי זה, השם יתברך היה בורא עולמות ומחריבן. רק על העולם שלנו הוא שם משקל שמשאיר אותו יציב. ושם זה הגדרה, תווית, זה השם שלך. כשהשם מתגלה כבורא הוא בעצם אומר, זה אני. אני מי שהחליט לברוא כזה עולם ואני עומד מאחורי זה. זה קצת כמו אבא, שחייב להסתיר את הלבטים הפנימיים שלו מהילדים, אחרת הם יתפרקו לגמרי. הם צריכים אבא יציב כדי שיוכלו לחיות. לכאורה זה מרחיק אותם מאבא, כן? הם לא מכירים את הפנימיות שלו, לא מודעים, אבל אין ברירה. בלי זה הם לא יכולים לגדול. הם צריכים בועה. ככה גם השם, הוא מסתיר את האינסופיות שלו מהעולם, כדי שהוא יוכל להתגלות בצורה יציבה כבורא, ואז העולם יכול לתפקד עם אמון בזה שהעולם באמת יציב ועובד. אז אם כך השם כבוד מלכותו מתאר טוב את הצמצום שהשם עובר כדי להיות בורא, ואנחנו בתור נבראים חיים מההערה של השם הזה, הערת שם כבוד מלכותו. שכשאנחנו שמים לב לכל זה, אנחנו בטלים להשם, ואת זה יפרט אדמור הזקן יותר בקטע הבא.